אנחנו בדרך כלל קוראים ללב ככה, זה יחידה אחת, כן? זה מה שהלב שלי אומר לי, אני מרגיש בלב וכו'. כאן אדמו"ר הזקן מחלק. אומר, בלב יש שני חללים הרי, יש חלל ימני וחלל שמאלי, אז החלל השמאלי הוא מקום משכן הנפש הבהמית. זאת אומרת, כשאני מרגיש משהו בלב, יכול להיות שזה מהחלל השמאלי, יכול להיות שזה מהחלל הימני, והם לא אותו דבר. עכשיו, החלל השמאלי, העניין שלו שהוא מלא דם, כי כל העניין של נפש הבהמית זה דם. ודם זה חיים. דם זה גם בעצם יש בו חום והתרגשות אז הוא קשור בעצם לתאוות והתפארות וכך זה דומה. זה מה שהוא אומר, שהאדם הוא הנפש, ולכן כל התאוות והתפארות וכעס ודומיהן הן בלב. זאת אומרת, הדברים האלה נולדים בלב. יש דברים שנולדים בראש, עוד מעט נראה מה נולד בראש, אבל יש דברים שנולדים בלב.